טוב, אז אנחנו אמורים לחשוב על פרויקטים בתחומים שונים שאנחנו אוהבים ולהביא דרך זה ילדים למתנ"ס בעצם. נו, אחלה. אני אוהב קולנוע. מה אתה אוהב? אני אוהב פריסבי. מעולה. בוא נעשה גם משהו עם מוזיקה. היי, זה מצוין. ככה זה 3 פרויקטים וזה מלא חניכים להביא למתנ"ס. טוב, תשמע, זה לא הגיוני. אנחנו כותבים את הפרויקטים האלה כבר איזה חודשיים, שום דבר לא זז, עוד רגע נגמרים הלימודים. אתה צודק, בוא ניכנס כבר לגייס. אבל שמע, לא נראה לי כל כך הגיוני שנרים 3 פרויקטים במקביל בזמן כל כך קצר. אז מה אתה אומר, שנרד ל2? לאחד. 1? טוב, בסדר, אז הקולנוע? נראה לי יותר המוזיקה. נראה לי קולנוע. פריסבי? קולנוע? מוזיקה? מוזיקה. טוב, קולנוע. קולנוע, מעולה. יאללה. סובב שקרים, אני תמיד אכזרי, ואני כסתני, עוד אני מאמין. וואי, שיעורים היו מצוינים. יש לנו איזה 40 חבר'ה מעוניינים. וואי, זה מטורף, אבל לא סיכמנו על הפרויקט קולנוע? לא, אמרנו להוסיף מוזיקה. מוזיקה, סבבה. טוב, תשמע, לא נראה לי שזה הולך לעבוד, פשוט עוד שנייה החופש הגדול, וזה נראה לי כדאי מספיק, אל תדאג, מספיק. לא, בסדר. אז כמה אתה אומר שהיו בסוף באודישנים? מכל ה-40 האלה הגיעו איזה 20, פחות. זהו? וואי, תשמע, נראה לי זה לא יעבוד, נראה לי כדאי מה אתה בסדר? עוד רגע יש קבוצה, מזמינים אותם שבוע הבא לאיזה מפגש מטורף. זהו, קבוצה, מתחילים לעבוד. טוב, תשמע, אני לא חושב שזה בסדר. וואי, איזה טירוף היה. כן, היה אדיר, 11 מתוך 13 אמרו שהגיעו, והגיעו. כן, וואי. תשמע, אבל עדיין נראה לי זה לא הולך לעבוד, כדאי שנוותר על זה. מה? זה כבר עובד! מה יש לך? עובד! היה פעולה! עובד! בסדר, טוב. קיצר, מה הקטע עם החניך הגבוה הזה עם הקול הנמוך? מה, הוא באמת ככה או שהוא סתם עושה את עצמו? נראה לי הוא צוחק, זה לא... בטוח הוא צוחק. טוב, אנחנו חייבים לפתוח פייסבוק ללהקה. פייסבוק למה? ככה זה עובד עכשיו, כל הילדים נמצאים שם, אנחנו לא יכולים להיות לא מעודכנים. חייבים לעשות, וככה גם נוכל להשתמש פחות בפלאפון. טוב, סבבה, נפתח. איך עושים פייסבוק לקבוצה? לא יודע. טוב, הם לא מגיבים בכלל בפייסבוק, הם לא עונים ל-SMSים ובכלל אי אפשר להשיג אותם, אנחנו מבזבזים מלא כסף על הודעות ועל טלפונים. טוב, נעיר להם, נסביר להם שזה חשוב, והם התחילו לענות, לא? וואי, איזה מגניב המערך שנות ה-70 הזה, שיער, וודסטוק. זה לפנים, אבל תשמע, הם מה זה לחוצים כבר להגיע לשבלול? תשמע, זה טבעי, בשביל זה הם באו סך הכל, באו לנגן. אחרי כמה פגשו בשבלול, הם הגיעו גם למתנ"ס קבוע. בקיצור, אנחנו צריכים ללכת מחר לכלי זמר להשיג מתופפים וקלידנים. נלך מחר, אחרי בית ספר. שואו, איזה פדיחה, אני לא מאמין. וואי, זה נורא, אני לא מאמין שלא אמרנו לכלי זמר שאנחנו צריכים ילדים בכיתה י' ומעלה. וואי, הוא פשוט הגיע לי למותניים והביא איתו את כל המשפחה שלו. אפילו סבתא שלו הייתה שם, ואף אחד לא ידע עברית. וואי, זה נורא, אנחנו נקבור את הסוד הזה איתנו ולא נגלה את זה לאף אחד. אף אחד. אוקיי, בתור פעם ראשונה זה היה נחמד. הם יהיו קצת סגורים, לא? כן, צודק. תשמע, נראה לי שזה לא הולך לעבוד. שתוק כבר! הייתה חזרה אדירה, הם העיפו לי את הגבות. וואי, זה היה פשוט מדהים, אני לא מאמין שהם הצליחו להיפתח ככה. בחיים לא חשבתי שבחזרה אחת הם הצליחו לסיים את another brick in the wall. לגמרי, וואי, איזה כיף שאנחנו מדריכים אותנו, ילדים כאלה מדהימים. אני לא מאמין שהם כאלה לא אחראים, זה באמת מבטיח אותי. מה הבעיה שלהם? לפתוח את הטלפון, לראות, קיבלתי הודעה מהמדריך שלי, עכשיו אני אבוא. אני לא יודע, זה כאילו באמת, ודמה לזה, אבל לא לענות לטלפון אני לא מבין, זה בייס לי את היום עכשיו. מה נעשה איתה? יואו.
כשהוא אמר שהוא לא כזה אוהב תנועות נוער שהם שוטפים שם את המוח לאנשים, הוא פשוט לא מבין איפה הוא נמצא. וואי, הם היו כאלה מדהימים, אני לא מאמין איזה חניכים טובים הם. כן, וואי, לילה לבן זה פשוט מעיף. היינו חייבים לעשות את זה כבר מזמן, זה באמת, וואי, זה היה כל כך טוב. איך הצלחנו לגרום להם לאכול פויקה? לא יודע, וואי, איך ישבתי על שחף, איך ישבתי על שחף שינקה את זה. היה קורע, וואי, ואנחנו נתחיל את הפינק פלויד וזה. איזה כיף איתם, איזה... וואי, היה גם מה זה טוב בבית ספר? אנחנו להעביר מלא שנים. וואי, באמת היה מעולה. שנייה, אנחנו הודענו לימית שאין היום? אני לא. אוי, לא. שיט. וואי, הם הולכים להרים הופעה, אה? וואי, הולכים לעשות את זה וזה הולך להיות מטורף. הולך להיות אדיר. וואי, אבל יש מלא עבודה, תגיד מה, זה הולך לעבוד? בטוח, בטוח, אנחנו נספיק, אל תדאג. אין, זה הולך לעבוד. אופק, אופק, יהיה בסדר, יהיה בסדר, אל תדאג. אני יודע, זה קשה שהם ככה, אבל... אני לא יודע, יהיה בסדר, נראה כבר מה עושים. וואי, איזה אדירים, איזה כיף היה. תשמע, זה היה... מה זה טבק? לגמרי. כל הקטע עם הסרטונים וזה של מה היה? וואי, זה היה שווה, זה באמת היה שווה, זה היה חזק, זה היה מרגש. אני אוהב אותם סך הכל, באמת. נפרדנו עם טעם טוב. לגמרי. טוב, יש עוד לא, אל תעשה פספוסים, אל תעשה פספוסים, זה לא טוב. אוקיי, פגשתי. לבונים ושקלים, עולי תמיד בכזבים, ואני כסף תמיד, עוד אני מאמין. וואי, שורים אמרו, מה זה טוב? יש לנו איזה 40 מעוניינים. כן, זה אדיר. אדיר. יש את הקטע שאתה אומר, לא החלטנו על זה. משקלים, עלי תמיד בכזבים, ואני כסף תמיד, עוד אני מאמין. תשמע, שורים אמרו, מה זה טוב? יש לנו איזה 40 מעוניינים. וואי, כן, זה אדיר. שיט! תאבון. אז... יואו, איזה פדיחה. וואי, אני לא מאמין שלא אמרנו לכלי זמר שאנחנו צריכים ילדים מכיתה י' ומעלה. אני לא מבין שכל המשפחה שלו באה, אפילו הסבתא, והוא הגיע לי למותניים. וואי, איזה פדיחה. אפילו לא הבינו עברית. אני זוכר את השורה מזה. יואו, איזה פדיחה, אני לא מאמין. וואי, זה מזעזע, אני לא מאמין שלא אמרנו לכלי זמר שאנחנו צריכים ילדים מכיתה י' ומעלה. אני לא מאמין שהוא הגיע לי למותניים והביא את כל המשפחה שלו, אפילו סבתא שלו הייתה שם. הם לא ידעו עברית. וואי, זה מזעזע. אופק, לא זוכר את השורה. לי יש פספוסים מאחוריה. יואו, איזה חזרה אדירה. הם העיפו לי. וואי. יואו, היה פשוט מדהים. איזה חניכים טובים הם. אני לא מאמין. לילה לבן זה פשוט מעיף. באמת, וואי, היינו צריכים לעשות את זה מזמן. יותר מפעם אחת. אני ניסיתי להתעלם. וואי, איזה יום מעניין היה באנדרטת הנחל. רגע, האמת הלכה מוקדם. אתמול. עוד אין לנו שאלה היום?
אני כמעט בטוח שלא שמעו מה אמרת עכשיו. וואי, יפה, כבר חשבתי להיות הופעה מעיפה. וואי. וואי, הם הולכים להרים הופעה, אה?